אז מה קורה חברים? כאן יש לנו איבנט ברובלוקס עוד כמה דקות ועכשיו קיבלתי לקי בלוקים, אז אני עכשיו אפתח אותם. טוב, יאללה בוא נפתח אותם. את הלקי בלוק ברן עד גאלה לא יכול, אבל זה לקי בלוק חדש. קיבלתי אחד גם שמוטיישן היה חדש. לוס דברים חדשים. רגע, מה? יש שם גם דברים חדשים. לא, אני פותח את זה לאחרון. זה מטורף. יאללה, מה יצא לי? 6-7, אם יצא לי 6, איי. טוב, רגע, לא. טוב, בוא נראה מה יצא לי. Los combinaciones solo hay los 6-7. מה שיצא. אני לא עצבני. יאללה. אם אני אשמור את זה? לא, יאללה. זה דבר שלא יודע אם לפתוח. אולי לעשות מאחר סרטון. טוב. יאללה. אני לא מסתכל. תגידו לי מה אתם חושבים שיהיה. מה אני אקבל. אני מפחד להסתכל. אני לא מסתכל, תגידו לי מה זה. אני לא מסתכל. תגידו מה זה. טוב, יאללה, הסתכלתי. אוי. גם את זה אז אני אפתח. Lucky block. פה זה כתב איך קיבלתי את הלקי בלוק. רק שתדעו, אני בכלל לא עצבני. פשוט לא עצבני. כל זה לא עצבני. Trippi, troppi, troppa trippa. בכלל לא עצבני. בכלל לא עצבני. לא עצבני. סתם. Crabbo limonetta. וזה ובלה. אלי. בגלל זה נעלם לי. זה לא מוחק, זה בטח, זה באמת טוב. מה יוצא לי? לוס משהו יותר טוב, הייתי פשוט יוצא במשחק, אם זה ככה הייתי. טוב. מוחק את זה, ופעם אחרונה אני פישינג. פוף. Tralalelo tralala. עוד פעם אחרונה, זהו, רק עוד פעם אחרונה. יאללה. Orcalita orcala.
טוב, זה אני לא צריך יותר, ואני אעשה שאני יותר לא אקח זה, גם את זה, וגם את זה, וגם את זה, וגם את זה, גם את זה. מה שהכי חשוב לי, בעצם, רק, לא יודע. לא יודע. פשוט לא יודע. תביא לי את זה שוב. לא, טוב, יאללה. אבל זה היה הסרטון שלנו. וכן, קיבלנו לקי בלוק. אני אעשה עוד סרטון על הברנד גן לקי בלוק. אז